גבירותיי ורבותיי, קלו דביסי, גדול המלחינים האימפרסיוניסטים הצרפתים. אז כשאנחנו חושבים על אימפרסיוניזם, אנחנו חושבים על הרבה מאוד דברים. הנה לכם שני קטעים של דביסי, החלק השלישי והחלק הרביעי מתוך יצירת מופת שלו לפסנתר שנקראת סוויט ברגמסק. זה בעצם אוסף של ריקודים או מחולות, והאלמנט שדביסי מתרכז בו ביצירה הזאת, מעבר לאימפרסיוניזם הצרפתי, זה הנאו-קלאסיציזם, אפילו נאו-רנסנס. הוא בעצם חוזר אל לואי קטורז ואל ורסאי. המלך לואי קטורז ולואי 14 מאוד מאוד אהב לרקוד. אנחנו יכולים לראות את זה בפרק הראשון. כל הגלנט הצרפתי והנפלא הזה. גם בפרק השני שהוא בעצם מינואט, שהוא גם סוג של ריקוד. אבל אז מגיע הריקוד, שהוא הפרק השלישי, שהוא בעצם מעין פרפרזה צרפתית אימפרסיוניסטית לסרבנד. אז ריקוד של השלושה רבעים האיטי האיטלקי. רק שכאן הולך דביסי לתמונת נוף, הוא שומר על התחושה של השלוש, זה עדיין כתוב בשלוש, מאוד מאוד איטי, ותמונת הנוף היא אור הירח, כן? אור הירח, קלר דה לון. אור הירח גם התפתח לנו. לאחר אור הירח מגיע לנו קטע, בקטע האחרון, ריקוד שבעצם כבר נעלם מהעולם, הריקוד שנקרא פספיה. דביסי אגב באיזושהי טעות, אני לא יודע אם מכוונת או לא מכוונת, כותב את הריקוד הזה בארבעה רבעים. למרות שידוע שהפספיה המקורי של הרנסנס והברוק היה כתוב בשלושה רבעים. אבל הוא מביא את אחת המנגינות הכי ציוריות שהוא כתב. אני מאוד אוהב את הליווי, שהוא נשמע כמו פגות כזה, מאוד מחודד ומעודן, וכל היצירה מסתיימת. בעצם הולכת ומתפוגגת כמו בציור צרפתי אימפרסיוניסטי. אז הנה לכם שני הפרקים מתוך היצירה, קלר דה לון ופספיה מתוך הסוויט ברגמסק מאת קלוד דביסי. Thank you.
Thank you.